וכשאני אבוא, את תתני לי חיבוק ונישוק כשאני אגיע? ביי מותק. אז בואי תתני לי חיבוק ונישוק, הנה אני אעשה לך. טוק טוק טוק. שלום, באתי. שושי. היי. איפה שחר? שלום, באתי מהצבא. איפה שחר? יש פה ילדה בשם שחר? אולי אני אחפש אותה. אולי בתוך המזוודה. בוא נראה, אולי בתוך המזוודה. לא, היא לא בתוך המזוודה. יש פה, מה זה? יש פה טוסיק, איזה טוסיק חמודי. שאני רואה. מי זאת הילדה הזו? יש פה שיער, ויש פה אוזן. יש פה ילדה חמודה אחת. איך קוראים לך, ילדה? איך קוראים לך? את רוצה לדבר איתי? דברי איתי בטלפון. הלו. מי זה? אני לא זוכרת איך קוראים לי. את לא זוכרת איך קוראים לך? לא. ואיך קוראים לאח שלך? אני גם לא יודעת. את לא יודעת? אולי תתני לי חיבוק ונישוק? אבל אני בכלל לא מכירה אותך. אבל אני באתי מהצבא מרחוק רחוק ואני מאוד מאוד התגעגעתי אלייך. אבל אני גרה במקום רחוק. איך אתה בכלל יכול להגיע אליי? אני במקום רחוק. אני אפילו גרה במקום רשוליים בין שדה יעקב שדות. חיפה זה מאוד רחוק. ואתה אפילו לא יודע את הדרך. אבל יש לי אוטו ואני יודע איך להגיע. אבל זה במקום נורא רחוק. טוב, אני אסע הרבה זמן עד שאני אגיע. אבל זה שם, בדרך החלון. עכשיו תני לי נישוק. טוק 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 טוק. משל מי הגב הזה?